חורף ירושלמי מקפיא עצמות, שמש שקרנית אבל קר, וכשקר צריך לאכול מרק, ואנחנו מוכנים להרחיק לכת בשביל המרק הזה. כן, אנחנו נסענו עד בוליביה, אשר בדרום אמריקה. אנחנו באורוגוואי. זה באורוגוואי, סליחה, כן. פשוט מאוד דומה. אז אנחנו באורוגוואי, אשר בקריית יובל כמובן, בשכונת דרום אמריקה הנהדרת. וכאן נפתח מקום קטן, חדש, שנראה, חייבים להודות, ארעי למדי, ממש. בלשון המעטה. בית הקובה הקורדי, שזה אמרנו בדרך לכאן, אולי כמו להגיד בית הפיצה האיטלקי או בית ההמבורגר האמריקאי. מרכז הפלאפל התימני, אל תתנסה, זה בסדר. של מרכז הפלאפל התימני. נראה שאין יותר מדי, אבל בכל זאת יש קובה שמובטח לנו שהיא בעבודת יד, ואנחנו בשביל קובה בעבודת יד נטוס עד לוונצואלה. שיהיה בתיאבון. וואי.